הקמתי את המטה בעקבות פוסט מטלטל שנתן לנו בוקס בבטן של שרון אשל, אמא של רוני אשל התצפיתנית, והיא ביקשה תפסיקו לכתוב מכתבים, בשבילכם זה נכתב, בשבילנו זה התרסקות, בואו דברו איתנו. אני הסתובבתי במכתב הזה 3 שבועות וזה בער בי, ואז אמרתי רגע, מי יכול לעשות שינוי אם לא קבוצה הזאתי? 1 לינואר היה יום החופש הראשון שלי אחרי יותר מ10 שנות עבודה, ובאותו יום ניהלתי שיחה עם חולי, שסיפרה שקיבלנו פוסט משרון, קבוצת הברנז'ה שלנו, של השירות. כמו שזה תפס אותה, זה תפס אותי. אי אפשר היה להישאר אדישים למסר שלה ולבקשה שלה, שבעצם נתנהל אחרת. ומיד הבנו שהיכולת לעזור פה מבחינתנו היא מאוד גדולה. חולי נתנדה אליי, שאלה אם אני רוצה להתנדב בתור המוקד התווך בין קציני השירות, בין כל הארגונים בארץ. מיד התשובה הייתה בטח. ללא שום ספק הרגשתי שאני צריכה להיות חלק באמת המיזם הכי חשוב, הפרויקט הכי משמעותי שאני לקחתי בו חלק אי פעם בחיים שלי. הכיר חולי המון שנים, ביקשה ממני ללוות בהתחלה 2 משפחות, לאחר מכן היא ביקשה ממני לנהל את תחום קציני השירות, וכמובן שאי אפשר לצרב לחולי וגם למיזם המדהים הזה, אז זה מה שעשיתי. חיפשתי בכל מתנדב פה, שהוא גם ייצר אימפקט של מעבר לבן אדם אחד, ואז שמעתי אייטם ברדיו של חולי. מיד אחרי האייטם הרמתי לטלפון, לקחו לי אני פה, תגידו לי מה אתם צריכים, אני בא, אני כאן. זה סופר משמעותי, וכן אחרי שהבת שלי הייתה בנובה, ולמזלי היא ניצלה. תמיד אומרים, שום דבר לא קורה סתם בעולם, אז זה לא קרה סתם. הסיטואציה הזאת, וזה שהגעתי לזה, וזה שזה שלי, וזה תחתיי. לקחת את מה שאתה יודע ומה שאתה יכול לעשות, ולרתום את זה לטובת העזרה לזולת, ושוב, למי שהכי צריך. זה מאוד מאוד מרגש, כי העשייה הזאת היא לתחום ולעזור בכל הדברים שזה אחד הדברים הכי משמעותיים שעשיתי בחיים. וזה בעצם הבייבי שלי, באמת מרגישה שזה סוג של שליחות. מקום לנתינה בתקופה כל כך קשה שאנחנו יכולים בעזרת המון קשרים שיש לנו להזיז הרים בשניות למען אלו שאיבדו את היקר מכל. וזאת זכות גדולה. זו שליחות ענקית, לעשות קצת טוב למשפחות שנמצאות בסיטואציה כל כך מורכבת, רגישה, בלתי נתפסת אפילו. זה אחד האירועים שאני כנראה לא אשכח כל חיי, מה זה להיכנס לבית של משפחה שכולה ולהיות זה שיכול גם קצת לעזור. זו הגדרה של ציונות. הדבר הכי מדהים במיזם הזה זה לעבוד עם אנשים מדהימים, איכותיים, שבחרו לתרום לקהילה מהזמן שלהם. אני חייבת להגיד שכל גורם בשטראוס מים, שאני פונה אליו, ואני מבקשת עזרה, ורתמו אותי מיידית וטוטלית. נוצרה בקהילה נפלאה, עוטפים אותנו, חברה תוניסית, יד לבנים, באמת אין ארגון שלא ביקשנו, אומר לנו כן. ובאמת יצרנו קשרים עם הרבה מאוד גופים שנקרא להם מנגזים את השכול, כמו יד לבנים וכמו נפגעי פעולות האיבה, ביטוח לאומי. כל צורך, כל דבר, בעצם כל שאלה שמישהו שואל, נענה פשוט במהירות ומחמם את הלב. שמח להתנדב, שמח להיות חלק מהמיזם המדהים הזה. זה לא פשוט, זה עם המון קושי וכאב וקשה להכלה, אבל מצד שני הנתינה היא סופר משמעותית, ולכן אני כאן, באהבה. אני חושב שכולנו פה חווים אירוע שנכון לכל המדינה באמת ציוני ומרגש. המון תודה, ואני מקווה שנמשיך לעזור למי שצריך אותנו. בחלומות הכי גרודים שלי לא צפיתי לאן זה יתגלגל, ואני באמת מלאת הערכה לכל מי שעוסק במלאכה וכל מי שהגיב והיה אכפת לו, ובאמת אני רוצה להגיד לכם תודה רבה. אתם עושים פה חסד להמון משפחות שפשוט נפלו עליהם בשמיים ביום אחד, ולפחות החזית הזו של הדמוקרטיה אנחנו נצליח לחסוך להם. אז באמת תודה רבה מכל הלב. אין לי מילים, שרון, את אורים ותומים בשבילנו. אני רוצה להודות לכל כך הרבה אנשים שאני פוחדת לשכוח את שמם. רק להגיד לכם תודה, אתם עם לב ענק, אתם עושים עשייה באמת נפלאה, ואתם הוכחתם לי שמתנדבים באים מכל הלב, השמיים הם הגבול, אנחנו יכולים לעשות עכשיו דברים מדהימים, והכי חשוב שאנחנו עושים את זה למען אלו שאיבדו את היקר מכל, ואנחנו עוטפים אותם, ותודה ענקית לכולכם. יש בי אהבה